שירן, אני רוצה שנעשה עכשיו את הסרטון פרידה לאורן. אני לא יכולה לראות את הדרכים. מיטל, את יכולה לעזור לי בבקשה עם המצגת פרידה לאורן? הראל, אתה יכול לעזור לי עם המצגת פרידה לאורן? מאיה, לא עכשיו, בבקשה. שרית, את יכולה לעזור לי אולי את עם המצגת פרידה לאורן? לא, אני לא יכולה. סנונית, את יכולה לעזור לי עם המצגת פרידה לאורן? נכנסת שבת. למה לא שלחת גלויה? לירון, את יכולה לעזור לי עם המצגת פרידה לאורן? כן, אבל רגע, חכי. לא, מה? שנייה. לא. טל, אולי את יכולה לעזור לי עם המצגת פרידה לאורן? שנייה, מאיה, אני מעלה את ה-LMS שנייה, ואנחנו מיד נעשה את המצגת טוב, נראה. מיטל, עכשיו את יכולה לעזור לי? קרה שאני אוכלת? טל, אולי עכשיו את יכולה לעזור לי? שנייה, אני עם ציון על הקו, אנחנו רק מעלים את הגרסה החדשה, ואנחנו מיד נעשה את המצגת. טל, אולי עכשיו את יכולה לעזור לי עם המצגת פרידה לאורן? מאיה, את לא רואה שאני מראית עכשיו לאינפו? אחרי זה אנחנו נעשה את המצגת פרידה לאורן. כמה שטוב אתה כאן. אני רוצה שנעשה ביחד לאורן סרטון פרידה, בבקשה. לא, אין מצב, אני חייב להחליף את המיקרו בכללית. בבקשה. נראה לך? יש לי 2 קורסים במקביל, 3 דייטים במקביל, רכב חברה צריך להכניס אותה למוסך פה ברחוב במקביל, ובכלל אני עכשיו צופה בעלי מקביל. שתבין את הפער. נראה לך? תקי. אורן, אף אחד לא רוצה לעזור לי לעשות לך את המצגת פרידה. סתם, כולנו ישבנו וחשבנו על מה לעשות, ואנחנו האמת קצת כועסים עליך שאתה הולך, כי אנחנו נתגעגע אליך מאוד, יש לך חלל גדול שאתה משאיר אחריך שצריך למלא. אני מאחלת לך המון הצלחה בהמשך הדרך. אני מאוד שמחה בשבילך שאתה הולך להגשים את החלום שלך, גם עם העבודה של ההדרכה וגם עם הבית ספר. כל הכבוד לך, הלוואי והיו לי את הדברים שצריך כדי לעשות את מה שאתה עושה. אוהבת אותך המון, אני יודעת שאנחנו נשאר בקשר, וביי, בהצלחה. טוב, אורן, לא מאמינה שהגענו לרגע הזה. לא מאמינה שאתה עוזב בכלל. מה אני אגיד? איך אני אסכם כמעט שנה איתך? כמובן, תדריכים, שהיה לי תענוג וכיף גדול לעבוד איתך. צחוקים, הומור ציני מטורף, הישראלים, עם סגולה, כל מה שקשור לזה. אני מנסה עכשיו, מי יבין עכשיו את הבדיחות ואת הצחוקים ואת השיעורות שמדי פעם אני אזרוק לאוויר. נהניתי מאוד לעבוד איתך. אני בטוחה שאנחנו נשמור על קשר, שיהיה לך המון בהצלחה בהמשך, בטוחה שתעשה חיל, וכמובן, תתקשר מדי פעם. עכשיו? אורן? חופשי? עכשיו? כאילו הברכה היא עכשיו? עכשיו הברכה, יאללה. עכשיו הברכה עכשיו. אורן, אחי היקר, אין לי מילים כדי להגיד לך כמה אני מאחל לך בהצלחה. גאה בך לדרך שאתה עושה. אני זכיתי להיות מנוהל תחתיך, להכיר אותך ולהיות חבר שלך, ומאחל לך המון בהצלחה בהמשך הדרך, מכל הלב. אוהב לך. שתבין את האהבה. אתה יכול להתחיל. אל תתחיל. אורן, אני מאחל לך המון בהצלחה. למרות שאני יודע שזה יצליח והאיחול הזה הוא באוויר, כי אתה מכיל בתוכך כל כך הרבה דברים טובים, שהדרך הצלחה פשוט צלולה עליך. אנחנו לא נפרדים, הרי אנחנו ניפגש, אם זה יהיה בטאטי ואם זה יהיה בעובד, תמיד זה אוכל. שיהיה לך המון בהצלחה. אסף. אורן. טוב, מה אני אגיד לך? זה באמת אבדה מאוד גדולה שאתה הולך. אבל אני מאחלת לך הצלחה גדולה בתפקיד החדש שלך.
ואני חייבת לסכם את התקופה הקצרה שלנו ביחד ולהגיד שאתה הפתעת אותי מאוד ביצירתיות שלך, בעבודה המאומצת שידעתי, דרך אגב, שאתה מאוד מאוד איכותי, ידעתי את זה מההתחלה, כבר בגיוס אמרו לי, תקחי אותו, תקחי את אורן, הוא תותח, אבל באמת, אני חייבת לציין שמצאתי פה באמת איכויות הרבה יותר גדולות ושונות, דרך אגב, ממה שחשבתי, כי הייתי בטוחה שאתה עובד בצורה מאוד מאוד תבניתית, מאוד ברורה, מאוד יסודית, וגיליתי שמעבר לזה יש לך המון המון יצירתיות. גם דרך אגב, גם הכתב יד שלך עזר לי לגלות את זה. אז שיהיה לך באמת באמת הרבה הרבה בהצלחה, אוהבים אותך, אני בטוחה שתצליח בכל מה שתעשה, ותזכור את השיחות שלנו, אני בטוחה שאתה תתפתח לכיוונים מדהימים בחיים שלך. בהצלחה. קצת יותר מבוגר. כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כן, כן, כאן. אז כמה טוב שבאת הביתה, באמת, תגיד חשבת